תביעות רשלנות רפואית אלה תביעות מורכבות מאוד. מה קורה אם אתם ניגשים עם הקייס שלכם לכאורה, ועורך הדין הראשון אומר לכם שלא נראה לו. אתם ניגשים לעוד אחד וגם הוא מערער את הביטחון שלכם. האם תלכו לעורך דין שלישי? האם תלכו לעורך דין רביעי? אני שמח לערך באולפן עורך דין עם ותק של למעלה מ-30 שנה, אחד המוערכים בתחום. מייצג נפגעי רשלנות רפואית למעלה מ-30 שנה. שלום לך, עורך הדין כרמי בשטנאי. תשמע, אני מבין מהשיחה שניהלנו עוד לפני השידור שלנו, שאתה בוודאי יודע ומכיר לא מעט מקרים, כן. שאם לא היה קצת אומץ לאותו תובע, הם היו נזנחים כי הוא כבר קיבל תשובה שלילית, כן. ורגליים קרות מעורך דין כזה כן, או אחר. כן. איך תופעה כזאת מתרחשת לנו מתחת לנו? בדברים האלה, הרי המשפט הוא לא מתמטיקה, זה לא נוסחה, וזה לא אומר שאם קיבלת חוות דעת אחת שאומרת, אין לך קייס, אין לך סיכוי, זה אומנם כך. בחינה מעמיקה ומדוקדקת יותר על ידי בעל ניסיון רב יותר, בעל קשרים ובעל ידע והבנה טובים יותר של התחום שבו מדובר, יכול להגיע לתוצאה אחרת, לתת לך המלצה אחרת שדווקא כן יש לך קייס. הרעיון הוא לא לוותר ולקחת את ההמלצה מהגורם המקצועי הנכון, מעורך הדין הוותיק והמנוסה, שיכול לתת לך לפעמים תשובה אחרת ממה שקיבלת במקום אחר, הפוכה אפילו. ויכול להיות גם שהוא יקבל תשובה קרה גם מעורך דין מאוד מנוסה, ובכל זאת אתה תמליץ לו, לך לעוד עורך דין מנוסה שייתן את הדעת? הלקוח יבחר מה הוא רוצה לעשות, אבל אני לא אתן ללקוח תשובה שהיא לך תחפש משהו אצל עורך דין אחר. אני אתן לו את התשובה המקצועית, המאמנה והטובה ביותר עבורו. כלומר, יש מקרים שבהם גם אתה, אחרי שאתה בוחן את הדברים, אתה שולח לקוח הביתה. בהחלט. אני בא ומסביר לו, תראה, המקרה הזה לא יצליח, אין קייס, אין רשלנות רפואית. המצב הזה לא יוביל לתוצאה טובה. בסופו של דבר, חבל על כל הדרך והמאמץ, ולפעמים גם על ההוצאות שאתה תוציא. תאמר לי משהו, האם אנחנו מדברים על עשרות או מאות תביעות כאלה, שלא יצאו לפועל רק בגלל המלצות שגויות של עורכי דין, חוות דעת רפואיות לדעתך, לערכתך? הרבה פעמים מגיעים אליי לקוחות שאחרו את המועד פשוט, הראה להם מקרה, קיבלו איזושהי המלצה, קיבלו לא לעשות שום דבר, וחשבו שזה נכון, קיבלו את אותה המלצה. בשלב מאוחר יותר הסתבר להם שיש קייס, אבל בינתיים חלף הזמן, התביעה שלהם התיישנה והם לא יכולים לעשות שום דבר. לכן ההמלצה שלי ללקוח הפוטנציאלי, תבדוק את זה, אל תשתהה, תבדוק עכשיו ומיד. קיבלת דעה שלילית, לך לעוד מומחה, לך לעוד בעל ניסיון, לא בעוד שנה או בעוד שלוש או בעוד חמש שנים, עכשיו. ואז תוכל לכלכל את צעדיך, לבחון המלצה אחת מול המלצה שנייה. ויכול להיות שיש לך קייס למרות שקיבלת בעבר המלצה שונה שאין לך. אני מניח שזה יכול לעשות חסד עם לא מעט אחרים, הטיפ הזה. אני רוצה לסיום לשאול אותך עוד שאלה בהקשר הזה. מה קורה כשההמלצה של עורך הדין היא, בוא נאמר, לא חד משמעית? תשמע, הקייס שלך מורכב, הסיכוי שלנו, נאמר שאתה מעריך אותו 30%. האם בכל זאת אתה נותן ללקוחות שלך את זריקת העידוד, בואו נצא לדרך, בואו נצא להרפתקה הזאת? כשאתה אומר, נותן כזאת המלצה ללקוח, אתה אומר את זה ללקוח שלך, אתה לא אומר את זה לצד שאתה הולך לתבוע אותו. הצד שאתה הולך לתבוע אותו לא יודע את זה. אתה הולך עם הקלפים, שומר אותם קרוב אליך לחזה, ומנהל טקטיקה של מסע ומתן, של הליך משפטי, גורם לצד השני שאמור לשלם, לחשוב שהסיכוי שלך הוא לא 30%, הוא 70-80%, ושאולי יש לו 30%. וככה אתה מוביל תיק להצלחה, שמלכתחילה היו סיכויי הצלחה נמוכים. כלומר שעם סיכויי הצלחה נמוכים, כל עוד הם קיימים, אתה עדיין כעורך דין יוצא לדרך. כן, כי סיכויי הצלחה מורכבים גם לא רק ממשפט טהור, אלא גם מטקטיקה משפטית. וחשוב להוביל תיק נכון לכיוון הזה של הטקטיקה המשפטית, וטקטיקה, ותחבולות תעשה לך מלחמה. ואנחנו עושים מלחמה ומנצחים לפעמים בעזרת דרך, ולא בעזרת הסיכוי הגולמי, הנוסחתי, היבש. ולדבר על טקטיקה, אנחנו נדבר רק עם עורך דין ותיק שיודע על מה, על מה הוא מדבר. אם אתם נדחיתם פעם, אולי פעמיים, כמו שהמליץ לנו כאן עורך הדין בוסטנאי בניסיונו הרב, לא לוותר.
לגשת ולבדוק ולא להתמהמה ולא להמתין, לגשת ולבדוק. האם בכל זאת יש מי שיהיה מוכן לקחת על עצמו את המלחמה הזאת עבורכם? אנחנו שמחים שעורך הדין פוסטנר יתארח כאן באולפן. תודה רבה. אנחנו מודים לכם שצפיתם בנו. תודה רבה. תשמע, חביב פוסטנר, אני עוד פעם...